המרכז להתייעלות במשאבים הוקם ביוזמת ובמימון מנהל תעשיות במשרד הכלכלה והמשרד להגנת הסביבה. המרכז מופעל על ידי מכון יעיל, חברת בת של ההסתדרות הציונית העולמית. אנחנו פועלים בשני מישורים, חטיבת הייעוץ וחטיבת הידע. בחטיבת הייעוץ אנחנו 5 מהנדסים מנוסים שמגיעים למפעלים, מזהים וממפים ביחד איתם את האתגרים ואת המקומות לשיפור, ומתאימים להם יועץ מומחה ממאגר המומחים שלנו. המאגר כיום כולל מעל 70 יועצים וחברות ייעוץ בתחומי הקיימות, אנרגיה, תפעול וספקים טכנולוגיים. וכל זה ב50-70% סבסוד. העבודה מול המרכז מתבצעת בבירוקרטיה מינימלית למפעל, תוך ליווי אישי שלנו לאורך כל שלבי הפרויקט, עם פתרונות מותאמים אישית למפעלים, הסיוע מיועד לכלל הסקטורים ללא סף עליון או תחתם. מהניסיון שלנו במעל 330 מפעלים שליווינו, אנחנו רואים שהפרויקטים מסתיימים בהצעות ייעול מאוד מהירות, משתלמות, כדאיות, עם זמני החזרי ההשקעה או שלא קיימים או שמאוד קצרים, מספר חודשים, ובדרך כלל לרוב לא מעל 1.5 שנה. בחטיבת הייעוץ וחטיבת הידע אנחנו פועלים לאורם של 2 וקטורים, היערכות לשינויי האקלים וכלכלה מעגלית. אנחנו מלווים את המפעל גם בכל הנושא של היערכות למשבר האקלים, אם זה מבחינת הרגולציות האירופאיות והאמריקאיות שבדרך, מס הפחמן, כל העולם של SBTI ו-TCFD וסקופ 3, שרשרת אספקה, אנחנו מסייעים בנושא הזה, וגם היערכות למשבר בארץ, אם זה המופעים שלו של נגר וחום קיצוני, אנחנו כאן בשביל המפעל בכל הנושאים הללו. חטיבת הידע מנגישה תכנים מקצועיים על ידי הפקה של וובינרים, הכשרות, כנסים, פרסומי עומק, מקרה בוחן, ניוזלטר חודשי, בנק פתרונות, מילון מונחים ועוד. השנה גם הפקנו שאלון ספקים המהווה כלי להערכת קיימות בחברות ומקדם כלכלה דלת פחמן. המשכנו בכל הכוח לקדם כלים פרקטיים, תהליכי התייעלות והפחתה במקור לתועלת התעשייה, ולסייע למפעלים הן מבחינה כלכלית והן מבחינה סביבתית. אנחנו יוצרים אימפקט מדיד ומשמעותי במשק הישראלי, עם סיוע למעל 350 מפעלים וחיסכון של מאות מיליוני שקלים. אנחנו מסייעים למפעלים לחסוך בחומרי גלם, מים ואנרגיה, פסולת ופליטות. בחזרה למפעלים ראינו שמעל 73% מההמלצות יושמו בפועל, וששביעות רצונם של המפעלים עומדת על מעל 90%. שלום לכולם, המרכז להתייעלות במשאבים פועל זה השנה הרביעית ונועד פעם אחת להתמודד עם האתגרים הסביבתיים המשמעותיים, ופעם שנייה לשפר את הרווחיות והפריון של התעשייה. אנחנו במשרד הכלכלה, ביחד עם המשרד להגנת הסביבה, מאמינים שאפשר להשיג גם וגם. האתגרים הם אדירים, גם בעולמות של המס פחמן, גם הפחתת פסולת וגם התייעלות של תהליכים. בשביל זה אנחנו כאן לתת את הסיוע. המשרד להגנת הסביבה, יחד עם משרד הכלכלה, יזם את הקמתו של המרכז להתייעלות במשאבים על מנת לקדם הפחתה במקור בתעשייה הישראלית. הפחתה במקור מייצרת ווין-ווין סביבתי וכלכלי לתעשייה. מאז הקמתו, המרכז להתייעלות במשאבים הביא להפחתה של למעלה מ100,000 טון גזי חממה, 36,000 טון של פסולות ו300,000 קוב של שפכים תעשייתיים. המרכז להתייעלות במשאבים מצעיד את התעשייה הישראלית קדימה לאינדסטרי 5. אינדסטרי 5 זה לוקח את האינדסטרי 4, הרובוטים, הדיגיטציה, הקישוריות ביניהם, אבל שם במרכז את האדם, את העובד, הכשרת העובד, העצמת העובד, וגם מסתכל קדימה לעולמות הקיימות, תעשייה מקיימת, כלכלה מעגלית, ואנחנו כאן איתכם ללוות אתכם בצעדיכם לאינדסטרי 5. להרשמה לשירותי המרכז להתייעלות במשאבים, כנסו לאתר שלנו.